שם הפרטי, רק. ישעיהו. ישעיהו. ונולדת בתימן. תימן. You were born in Yemen. איך היה היחסים בין המוסלמים והיהודים בתימן? לא. זה היה שכונה של היהודים לבד. The Jews and the Arabs were completely separated. אני מתרגם בזמנית. אני מתרגם לזה. אז לא היו טובים? They weren't good? לא. יחסים היו טובים מאוד. Oh, the relations were very good. אז למה באת לארץ? למה באתי לארץ? Why did you come? הכריזו על המדינה. Okay, they declared the nation Israel. And I was a boy. No. ואני הייתי ילד. שמענו על המדינה שתקום. We heard about Israel being created. ובאתי לארץ, ברחתי. And I ran away from Yemen and came לעדן. Here. I went to Aden. ואחר כך באתי לארץ. And then after I came to Israel. כן. מאיפה אתה במקור? כאילו איזה כבר? עכשיו. לא, כאילו אז, בתימן, איפה בתימן? בתימן, בסנה. בסנה, from Sana. כן. He was from Sana, originally. אבל היחסים היו טובים, החיים היה בסדר. כל הזמן היחסים היו טובים, אבל שהתחילו הבעיות של באום על מדינת ישראל, כן? אז התחילו הערבים לעשות בעיות. להתנקם, פעם אמרו שהיהודים זרקו שלוש בנות לאחת הבורות ולהתנקם ביהודים. וזה לא היה נכון. לקחו את הבחורים האלה שאמרו שהם זרקו את הבנות לבור, אבל לא מצאו בנות בבור. מה אמר האימאם? זה בזמנו של האימאם. זה בזמנו. אז הוא הציע ליהודים בשקט שיבריחו את הילדים, את הבחורים האלה. היה ביום בהר כזה, אמרו, מחפשים את היהודי, וזה לא מסו אותם. את הבחורים. וזהו זה. ואני באתי לעדן, נשארתי בעדן כמה זמן, ובאווירון הראשון עליתי לישראל. אוקיי. ומרוצה שאתה בארץ? אתה מרוצה שאתה בארץ? בטח. אין לנו מקום אחר, איפה נלך? אתה לא רוצה לחזור לתימן? אתה לא רוצה לחזור לתימן? לא. במדינה שלנו נהיה... אנחנו צריכים להיות במדינה וזה הכל.